רבותיי, בחור אחד מגיע לרב עובדיה, מדבר איתכם לפני 30 שנה, רוצה לשאול את הרב שאלה בהלכה, דופק בדלת שעה 9 בבוקר, אומרים לו הרב יושן. הוא יוצא החוץ, החיים של הרבנים האלה טוטים, 8-9 הוא יושן, איזה יופי. תבוא עוד שעה, הוא קם ב-10, מתי הוא מתפלל? מנחה 2? וואלה יופי, זה הרב עובדיה. רבותיי, כשהרב יוצא אומרים לו בני הבית, הרב יצא, שב איתו. הוא דיבר עם הרב, הוא מסיים, אז הרב מספר לו שהוא הלך לישון איזה שעה, כי אתמול בלילה הוא רצה ללכת לישון בשעה 2 בלילה, אבל שלחו לו מכתב מחוץ לארץ על איזה אגונה, והרב אמר הוא לא מסוגל לישון שיהודיה נמצאת בצער, מסכנה, היא אגונה, מה אני אשוך לה את התשובה עוד יום? זה הלנת הדין, היא תצטער. אז אני לא ישן בלילה וכתוב תשובה. הוא כתב כל הלילה תשובה להתיר את האגונה, התפלל, חזר הביתה, ב8:30 מהתפילה ישן שעה וחצי וקם. אז הוא ישן שעה וחצי והוא חשב שהוא ישן כל הלילה. כשאתה נחרת והתהפכת כמו שטק, הרב ישב כתב תשובה. אתה הבנתם? אז איך אפשר? הרב יושן עד 10. אינשאללה תישן גם אתה עד 10, אם תעשה משהו זה כל לילה. מה? אפשר לראות מחצית תמונה ולפרשן אותה. מה ראית? מה שאתה רוצה לראות? בדקת? אתה יודע מה היה לפני כן? אז איך אתה בא? ואתה בן אדם, התשפוט, התשפוט. איך אפשר לשפוט ריבונו של עולם מחצית תמונה? תגידו לי אתם. איך? ומקבלים עצבים, ומקבלים קריזות, ומקבלים שנאה, קינה ותחרות. ובסוף מתברר, לא היה ולא נברא.